שמי חנה כהן ואני הדודה של ענבר היימן שנחטפה מהמסיבה בנובה כשהיא בחיים, נכנסה לשטח עזה, ראו אותה נלקחת על ידי אופנוע, כמה שזה פרדוקס להגיד, אנחנו התמלאנו באושר כששמענו שענבר חטופה ולא נרצחת. למחרת בבוקר יצא סרטון שפורסם בטלגרם של חמאס, שבו רואים את ענבר מובלת על ידי ארבעה מחבלים, כשראשה שמוט לאחור, והיא ירויה בפלג גופה העליון, מספר יריות. בשלב הזה עדיין אי אפשר היה לקבוע מוות בוודאות. ואנחנו לתומנו חשבנו שאולי באיזשהו מקום יטפלו בה. אחי וגיסתי נתלו בין תקווה לייאוש. הם עלו פה כמעט לכל שרי הממשלה והתחננו שהצלב האדום ייכנס לבקר את הפצועים, דבר שלא התאפשר. וכך 70 ימים עברו, כשאנחנו בין תקווה לייאוש, לא יודעים מה קורה עם הילדה, לא יודעים איפה היא נמצאת, לא יודעים עליה בעצם כלום. ביום השביעי, זה היה יום שישי, גיסתי בדיוק מדליקה נרות שבת, והדפיקות המפחידות בדלת. הגיעו לבשר לנו שענבר שלנו כבר לא בין החיים. ואז ישבנו שבעה ללא גופה. ביזרי, אני לא ידעתי לפני כן שיש דבר כזה, שאפשר לשבת שבעה ללא גופה על ילדה בת 27. אני יודעת שעושים את זה על חיילים. לא תיארתי לעצמי לרגע שילדה שיוצאת למסיבה ונרצחת, לא נשב עליה שבעה, כי לא נקבל את גופתה. אתמול היה יום פטירתו של משה רבנו, שמקום קבורתו לא נודע. נשיא המדינה קרא ואמר שחייבים לתת את הדגש על הנרצחים לפני שמקום קבורתם לא יוודע, לפני שהם ייעלמו, לפני שירצחו מחבלים שקברו אותם ואנחנו לא נדע איכן הם נמצאים. אני מבקשת מממשלת ישראל שבכל עסקה שהיא לוקחת, היא תכלול את הנשים, את הילדים, את הגברים, את החיילים ואת הנרצחים. אני מבקשת שזאת תהיה פעימה אחת, עסקה אחת. אל תיתנו לנו לחכות חצי שנה, שנה, עד שאנחנו נקבל את הגופה של יקירנו. אנחנו פשוט לא נוכל לעמוד בזה. לא נוכל לחיות עם המחשבה הזו, עם הזוועה הזו. אנחנו שילמנו פעמיים. פעם אחת כשהילדה נרצחה, ואנחנו מתאבלים עליה יום-יום. ופעם שנייה, כשאין לנו קבר לעלות אליו. הצער שלנו הוא צער גדול. ובכלל, מדינת היהודים, היכן כבוד המת? היכן כבוד המת? אין שום כבוד למתנו. גם התעללו בגופתיהם, וגם מדינת ישראל לא מחזירה לנו אותם. לפחות שאנחנו ניתן להם את הכבוד האחרון שראוי לו. לפחות שנסגור מעגל ונוכל שוב לאסוף את השברים שלנו. אני קוראת שוב ומבקשת, עסקה אחת. תודה רבה. תודה רבה. ענבר היימן, בבקשה. לימור.
לימור לא נמצאת? אני פה. בבקשה, לימור. רק בקשה אחת מכל מי שנמצא בחדר הזה. כל יום, כל יום, תעשו לפחות דבר אחד למען השבת החטופים. ורד, בבקשה. בוקר טוב, אני וולי וולפסטל, אבא של סרן אריאל וולפסטל, שנהרג לפני כחודש וחצי בפעולות חיסוף בעזה. בשבת של השביעי לעשירי, אריאל ושני אחים שלו ואני גויסנו למילואים, והיה ברור לנו שזה צו השעה וזה מה שצריך לעשות, כי אנחנו במלחמה על קיומנו ועל קיום עם ישראל וארץ ישראל. ויצאנו בלי לשאול שאלות. הילדים שלי, שניים הגיעו לעזה, שני לוחמים, שני קצינים, ועוד בן אחד בגבול הצפון. כשאריאל נהרג, אני אספתי את המשפחה, את הילדים, ואמרתי להם שידענו שכשאנחנו יוצאים למלחמה, אנחנו, יש סיכוי שמישהו מאיתנו לא יחזור. ואנחנו מקבלים את את האובדן הזה שהוא כאב גדול מאוד, באהבה לעם שלנו ולארץ שלנו, ולא עשינו את זה לשווא. והבנים שלי חזרו להילחם אחר כך, אחרי שקמנו משבעה רק לפני חודש וקצת. הם חזרו להילחם, אחד שוחרר כבר ממילואים ואחד קצין עדיין בקבע. ולפני שבועיים שהוא היה צריך, שהחיילים שלו נכנסו לעזה, הוא כעס מאוד על המפקד שלו שלא נתן לו להיכנס. ואמרתי לו, זה בסדר, אנחנו יכולים לתמוך גם מבחוץ, זה חלק משמעותי בעשייה. אנחנו יודעים שצריך להשלים את המשימה. צריך להשלים את המשימה בעזה, צריך לנצח, צריך להחזיר את החטופים, זה חשוב מאוד, אבל אסור שיהיו לנו עוד חטופים בעתיד. ובשביל זה אנחנו צריכים לדאוג שמיטוט החמאס יהיה מיידי, ועל כל המשתמע מכך. ואנחנו את הכאב האישי שלנו מחזיקים איתנו, וכרגע נוצרים אותו בשביל לתת את הגיבוי המלא לכם, למקבלי ההחלטות, להמשיך את המשימה שהבנים שלנו הלכו אליה בצורה, בגאווה גדולה. הם הלכו לשם מתוך רצון להגן על מדינת ישראל, ואסור לשכוח את זה, ואנחנו צריכים לסיים את המשימה הזאת. זה מה שהם מבקשים, זה מה שהחיילים של הבן שלי מבקשים. החיילים שלו מהשריון שהיו אצלנו אמרו, אנחנו רוצים לסיים את המשימה הזאת, תנו לנו להכריע את החמאס. זה מה שאני מבקש. תודה רבה. שלום, בוקר טוב, שמי ורד אנסבכר, אני אחות של רב סרן יהודה כהן. יהודה היה מ"פ בסיירת גבעתי, בקבע מעל שש שנים, מסר את החיים שלו בשביל שנוכל לשבת פה בשקט. גם בשביעי באוקטובר יהודה לחם יחד עם חייליו, הוקפץ לנחל עוז, סייע בתיאור הקיבוץ בקרבות קשים, ולאחר מכן באמת התכוננו לכניסה קרקעית לרצועה בצורה מאוד מאוד רצינית. יהודה היה אחד מהתכונות שלו הכי חזקות, וזה גם משהו שאנחנו שומעים כל הזמן מחיילים וחברים, שהוא היה מאוד אסטרטג, הוא היה שחמטאי מבריק, והוא היה אסטרטג, והוא כל הזמן ככה חשב מהלכים קדימה. וגם באמת לקראת הכניסה לרצועה, כל צהל בצורה מדהימה באמת התאושש, אסף את השברים ואת הסטירת לחי שכולנו קיבלנו בשביעי באוקטובר, ועשה הכל בשביל שנוכל להיכנס לעזה ולהמשיך את המלאכה ולסיים את המלאכה. באמת מתוך מטרה, יהודה יצא חד משמעית בשביל להחזיר את החטופים, כחלק מהמטרות של מיטוט חמאס, השמדת הרוע, לחזור לשליטה ישראלית. ולצערי יהודה לא הספיק, שבוע אחרי הכניסה הקרקעית יהודה נהרג בקרב קשה. ואנחנו פה באמת מטעם פורום הגבורה של משפחות שכולות,
שבאמת אני מאוד מתחברת למקום של לנצור את הכאב, שרגע אנחנו שמים את הכאב הפרטי שלנו שאנחנו חווים אותו יום יום, ושמים אותו בצד למען המטרה ולמען הרצון שבאמת, למען החיים, למען מי שיושב פה, שנשלים את המלאכה. אנחנו יוצאים בשביל הצוואה של של אח שלי, ובשביל שנסיים את המלאכה, שנמוטט את שלטון חמאס עד הסוף, שנמגר את הרוע הגדול הזה שנחשף, והממדים שלו רק הולכים ונחשפים, שנחזיר עד אחרון החטופים, מצטרפת כמו שאמרת, בפעימה אחת, ולא שלא ניכנס למסע ומתן מול השטן הזה, ושנוכל באמת לחיות פה בשלום ובביטחון, וכמובן שגם נוכל לחיות פה באחדות. ואחד מהדברים הכי חזקים שהחיילים מספרים זה באמת המקום של החיבור והאחדות והאהבה שיש, ואין שום סיבה שהחיבור והאהבה והאחדות הזאת לא תהיה גם פה. זה משהו שאח שלי היה מאוד מאוד, למרות שהיה לו כיפה על הראש פה מתחת לקומטה, לא רואים אותה, אבל הוא היה מאוד מאוד לא מגזרי ומאוד מאוד מחובר לכולם ומאוד רוצה בטוב של כל עם ישראל, ואנחנו לגמרי גוף אחד, וגם אם הדעות שלנו אולי קצת שונות והדרכי פעולה, בסוף כולנו רוצים ביטחון, לחיות פה בשלום. ואני ממש מבקשת באמת ממקבלי החלטות, בואו נסיים את הלחימה, בואו בשביל שנוכל, בשביל שהילדים שלי יוכלו לשבת בשקט. אתמול בדיוק, אני גם יום אחרי השיבה, בעלי חזר להילחם בעזה, תוך מטרה שזו המשימה שלנו עכשיו. אתמול בדיוק הוא גויס שוב לחודש נוסף. אנחנו מוכנים לשאת בנטל הזה בשביל העם והארץ שאנחנו כל כך אוהבים. אנחנו רוצים לתת לכם כוח להמשיך ולהמשיך ולהמשיך עד שנוכל לשבת פה בבטחה. תודה. ענת מרלה, בבקשה. שלום, ענת מרלה. קיבוץ נירים, מזכירת הקיבוץ. אני נמצאת פה עם נציגות מאוד גדולה מנירים ועם שני הילדים שלי, איתן ואורי, שהיו איתי 12 שעות בממד בשבעה באוקטובר, ומהשמיני באוקטובר מפונים מביתם. אנחנו נמצאים היום קהילה שמנסה לאסוף את השברים שלה ולהרכיב את עצמה מחדש בקשיים מאוד מאוד עמוקים ולא מבוטלים, גם בבאר שבע וגם בכל הארץ. ואנחנו, אני רוצה להביא פה את הכל, נגיד קודם כל את ה, יש לנו את ה, את החטופים שלנו, בשר מבשרנו, את יגב בוכשטב ואת נדב פופלואל, אבל אנחנו עם כל המשפחות של החטופים והחטופות. רק להגיד שאצלנו נשבר משהו עמוק ואדיר בשבעה באוקטובר, בתחושת האמון, השייכות, האחריות, החיבור בינינו לבין מדינת ישראל. ואנחנו בציפורניים מרכיבים את עצמנו עכשיו מחדש ועובדים מאוד מאוד קשה כדי לשקם מחדש את האמון ואת תחושת השייכות ואת האופטימיות והתקווה שנוכל גם לחזור הביתה. וזה מאוד מאוד קשה, זה כמעט בלתי אפשרי לעשות את זה כשהחטופים עדיין שם. אנחנו משהו, יש פשוט בור, יש חסר עמוק, אני אגיד, בתוך כל אחד מאיתנו ובתוך הקהילה שלנו. אני רוצה להאמין שבתוך כל אחד ואחת שנמצאים בו, נמצאים פה. אני רוצה להגיד גם כאימא, כשאני מסתכלת על הילדים שלי, אני רוצה לחשוב שהם חיים במדינה, ושהמנהיגות שנמצאת פה בבית הזה, זאת מדינה וזו מנהיגות שלא יוותרו על החטופים ולהחזיר את כולם הביתה. זאת מחויבות ראשונה במעלה. אני מתחננת בשם הקיבוץ שלי, בשם הילדים שלי, בשם המשפחות, תעשו את זה עכשיו. אי אפשר לחכות יותר, זה באמת, כאילו, די. זהו, תודה. חנה רובינשטיין, בבקשה. אני חנה רובינשטיין, אני גם מקיבוץ נירים. איתנו כאן גם נדב ויגב, וכל 134 חטופים וחטופות, חלקם כמו נדב ויגב עדיין בחיים, כך אנחנו מאוד מאוד מקווים ומאמינים, וחלקם כמו ענבר כבר לא. אני רוצה להגיד תודה מאוד מאוד גדולה על המילים של חבר הכנסת טייב, על כל מילה באמת מאוד מאוד מחזק ונושא אמון.
חשוב לי להגיד שאני בת למשפחה שכולה, גדלתי בבית עם חלל. כשהייתי בת שבע, אחי זר אשל, הטייס, נהרג. ומאז הבית שלנו הוא עם חלל, ואני איתכם, משפחות החללים, לא בגלל רק שאני רוצה להשתתף בצערכם, אלא כי אני יודעת שזה לא משנה כמה שנים יעברו, החלל הזה יגור בתוך הבית ובתוך הלב, ואין דרך לרפא את הכאב הזה, חוץ מאשר להכיר בו, לחבק אותו, להיות איתו, ולנסות שחיינו יהיו בעלי משמעות. אז אני איתכם, כל כמובן, משפחות השכולות ומשפחות הפצועים שיחלימו במהרה, והחלמה שלמה ומהירה. בשביל העשירי, כמו שענת אמרה, הייתי בממד ביתי, שעות רבות מדי, בדאגה גדולה מדי, ובחוסר יכולת להבין בכלל מה קורה. זה לא עלה על דעתי, שאני לא שומעת מטוסים בשמיים, שאין חיילים, שהיריות שאנחנו שומעים הן לא שלנו. זה לא נתפס, לקח לי שבועיים לפחות להתחיל רק להבין שהיינו לבד. היינו לבד. קיבוץ נירים שלחם ב-48 מול המצרים על הגבול הזה, שכל השנים נאחז בקרקע ומאבד אותה עד התלם האחרון, שאנחנו חיים אזרחים טובים ותורמים בגבולותיה הריבוניות של מדינת ישראל, ננטשנו והופקרנו. עכשיו, יש שם חטופים. יש שם חטופים, והמחיר לשחרר אותם יהיה יקר וקשה ועצוב ונורא. ומי שלא רצה לשלם מחיר כל כך יקר, היה צריך לשמור עלינו ועל מדינת ישראל כולה, ולהגן עלינו, ולהיות שמה ערוך ומוכן לכל צרה שלא תבוא. ושלא יהיה מצב שבקיבוץ ניר עוז, השכנים האהובים שלנו, שהקיבוץ שלהם חרב, כשהצבא הגיע לשם, כבר לא היו שם מחבלים. הם סיימו, הם כבר הלכו הביתה. עם הרבה מאוד חטופים, עם המון המון הרוגים, עם קיבוץ שבור. אצלנו נהרגו 5, נחטפו 5. ובכל הקיבוצים, החברים והשכנים שלנו שאנחנו מכירים, רבים רבים מהם באופן אישי. הילדים שלנו חברים שלהם, הם חברים שלנו, ובאמת, אנחנו מכירים רבים רבים מהם. לא יכול להיות שמדינת ישראל תנטוש אותם, כי המחיר יקר מדי. אז אני אומרת, מי שלא רצה לשלם מחיר כה יקר, היה צריך לשמור עלינו. ולשמור על מדינת ישראל, כי המחיר שמדינת ישראל משלמת ותשלם מ-7 לאוקטובר והלאה, הוא נורא נורא יקר. והוא יהיה יקר, ואין ברירה. אבל מי שלא רוצה לשחרר מחבלים עם דם על הידיים, ישאיר שם אנשים שעוד יש להם דם בלב, ועוד יש להם דם בעורקים, והם עדיין יכולים לחיות. אבל כל יום שעובר, הדם שלהם ניגר החוצה, הנשמה שלהם יוצאת. היכולת שלהם לחזור הולכת ועוזלת. מרגע לרגע, מדקה לדקה, משנייה לשנייה. אין זמן. ואת כל הדברים האחרים של להביס את החמאס, הרי אנחנו חוזרים לגור שם. מי כמונו רוצה שלא יהיה שם חמאס? אנחנו השכנים של החמאס הזה. הם פשעו בנו. ברור שאנחנו רוצים להביס את החמאס, לנצח במלחמה, לסיים את כל הדבר הזה בניצחון מוחץ ומהדהד. לא היה פה ניצחון מוחץ ומהדהד, אבל אפשר למזער נזקים. ולמזער נזקים זה להחזיר אנשים חיים שעדיין יש חיים בגוף שלהם. וכמובן גם להחזיר את הנרצחים לקבר ישראל, כדי לתת איזה מנוח לנפש של המשפחות. אבל אלה שחיים כל שנייה, כל דקה, שלא נעשה תסקה, המחיר יכול להיות יקר הרבה הרבה יותר מדי. ואני מתחננת בפני מקבלי ההחלטות, בפני הציבור, אל תשימו את התמונות שלהם בצד ותעברו ברחוב ותגידו, נכון, החטופים האלה, ראיתי כבר את התמונה של יגב, אני מכיר כבר את התמונה של מנדב. לא. זה אנשים חיים שמחכים לנו, שמאמינים שאנחנו שם בשביל להילחם בשבילם. ואני באמת, אני אומרת, כל עסקה שתהיה, תהיה יקרה, חייבים לעשות עסקה, ובבקשה תתמכו בה. תודה רבה. תודה רבה. יוסף, בבקשה. בוקר טוב. שמי יוסף אבי יאיר אנגל. השם החדש שלי זה הסבא של אופיר. אופיר אנגל, שחזר אחרי 54 ימים. הוא היה 54, נחטף מבארי, יחד עם יוסי שרבי, האבא של חברתו, ועוד נער, עמית. הם היו 54 ימים יחד.
אופיר חזר אחרי 54 ימים, ויוסי נרצח או נהרג, אף אחד לא יודע, אחרי 100 ימים. אחיו אלי, מאותו קיבוץ, רשום כחטוף, אף אחד לא יודע מה קורה איתו, אף אחד לא ראה אותו. אשתו ושתי בנותיו נרצחו, קברנו אותם בסוף אוקטובר. אנחנו נמצאים בסיטואציה הזויה. אף אחד מאיתנו מעולם לא חשב שנגיע למצב כזה. דיברת כבודו על הרב עובדיה יוסף, אני הכרתי אותו היטב, ביקרתי אותו לפחות 4 פעמים בשנה במשך כמה שנים. אתם לא דומים לו בכלל, תסלח לי, אף אחד מכם לא דומה לו. תיכנסו קצת לעניינים ותראו מי הם. רבותיי, הבית הזה הוא האחראי על 134 חטופים שנמצאים שם 164 ימים, ואנחנו לא יודעים עוד כמה זמן הדבר הזה יימשך. המילה ניצחון היא מילה אווילית למצב שבו אנחנו נמצאים. אין ניצחון. מה שלא יהיה לא יהיה ניצחון. הפסדנו, כי אנחנו בהתפוררות. הבית הזה. אני ביום שישי הייתי בשבעה אצל משפחה של חייל מגבעתי שנפל, מיכאל גל. שמעתי שיחה, שבתי והזנתי לשיחה בין האבא לחברים שלו, שבאו וישבו שם בסלון. ואמרתי אחר כך, כשהסתיימה השיחה, באתי לאבא ואמרתי, תקליט את השיחה הזאת ותשמיע אותה בכנסת, כמה שיותר בקול רם, כדי שיבינו החברים פה בבית הזה, שהחיילים שלנו רוצים אחדות ולא פילוג. וכאן רק עושים פילוג. וכשסמוטריץ' מדבר על זה, וההוא מדבר על ההוא, והכל בא בתקשורת, והכל בא... זה פשוט נורא ויום. ואנחנו חיים עם 134 ישראלים שתקועים שם, ואף אחד לא יודע מתי הם יחזרו. רבותיי, תקחו בחשבון, אנחנו נמצאים בסוף תקופת החשבונאים, בתקופת ילדיה של שלומציון המלכה. עכשיו, מי שלא כל כך יודע את ההיסטוריה הזאת, שיפתח את הוויקיפדיה ויבין איך זה יסתיים. אנחנו שם. ואם חברי הכנסת המכובדים והממשלה המכובדת לא תעשה סוויץ' בחיים שלנו, אנחנו שם וזהו, ונגמר. ונצטרך עוד פעם לחכות 2,000 שנה. תחשבו על זה היטב. תודה רבה. יעל ליצי, בבקשה. אז... אני הדודה של אופיר, והבת של ג'וחה פה לידי, ואני רוצה להראות לכם את אח שלי יאיר. זה האח שלי יאיר. הוא נהרג לפני 27 שנה כשהוא שירת בשייטת, וכדי שהמוות שלו לא יהיה לשווא, הוא נהרג כדי להגן על המדינה הזאת, ואני מבינה אתכם, פורום תקווה, משפחות שכולות. אני מהשביעי באוקטובר מרגישה שהמוות שלו היה לשווא. נהרגו בעזה בנים של חברות שלי, בנים של חברות שלי פצועים בעזה. 134 אנשים נמצאים שם, וכל יום פחות מהם בחיים. כל יום. אופיר היה עם יוסי 54 ימים. יוסי נהרג מהפצצות צהל. מי שלא מבין שאת החמאס לא מחסלים, כי חמאס זה רעיון, זה לא אנשים. וכשאנחנו מחסלים את הרמטכ"ל שלהם, שעה אחרי זה יש רמטכ"ל חדש. וכשאנחנו מחסלים את המגדים שלהם, שהם לא ידעו שהם מגדים, כי זה הכותרות שאנחנו נותנים להם, אז שעה אחרי זה יש מגדים חדשים. את החמאס לא מחסלים. אם לא תהיה לנו אחדות בעם הזה, ואני לא רוצה לראות בהודעות וואטסאפ שפורום תקווה שלחו יותר אנשים מהמשפחות של החטופים, כי אנחנו לא שתי מחנות, אנחנו פורום מחנה אחד. סליחה? פורום הגבורה. פורום הגבורה. זה משפחות חטופים. מה? לא, פורום תקווה זה משפחות חטופים. אין פורומים, יש פורום מדינת ישראל. גם אני בפורום השכולים. לגמרי. וכדי שהנופלים שלכם, אח שלך, ואני בטוחה שהוא היה איש מדהים, אני רואה את זה בעיניים שלו, ושהבן שלך לא ימותו לשווא, אז צריך להתאחד, דבר ראשון. וכשאני שומעת את חבר הכנסת מהמפלגה שלך, חבר הכנסת יוסף טייב, אומר שאנחנו לא במצב של פיקוח נפש ולכן הדיון יפסיק, אז אני לא מצליחה להירגע כל השבת. כי אם זה לא פיקוח נפש, אז מה זה פיקוח נפש? האם בשעה 5 אחר הצהריים ביום שישי מפסיקים את הקרב? רק אני לא ירדתי לסוף דעתך. לא הבנתי, מה לא פיקוח נפש? הדיון הזה
הדיון שהופסק מכיוון שכך פורסם בתקשורת. אוקיי, אז אני רוצה לחדד את זה. דיון לא הופסק, בסדר? ויור ש"ס אריה דרעי הוא זה שיוזם ודוחף לעסקה הזאת, בסדר? ומה שפורסם בתקשורת, דברים שלא היו, והיה חשוב לי להדגיש את זה. אז אני שמחה שאמרת לי, כי לפי מה שאני יודעת על פעילותו של דרעי זה לא התאים, אבל כדאי, כמו שאמר החבר הנכבד שניים מימין לי, התקשורת עושה את הפילוג. הבית הזה, כשאני נכנסת אליו ואני רואה את השלטים הקטנטנים עם שמות החטופים, השביעי באוקטובר, הייתי פה 40 יום אחרי האירוע ואני פה היום, וחוץ מהאנשים המדהימים שיושבים פה סביב השולחן הזה וכולם, אני לא מרגישה שהאירוע הזה קרה. אני לא חושבת שאתם באירוע. אני חושבת שהגיע הזמן שתעמדו על הרגליים האחוריות ותגידו, אנחנו מחזירים את החטופים ואנחנו עושים אחדות בעם הזה. אחרת, אפשר לקנות כרטיס טיסה. תודה רבה. תודה רבה. אלה בן עמי, בבקשה. היי, אני אלה בן עמי, מקיבוץ בארי. אבא שלי זו עד בן עמי, שחטוף בעזה. אמא שלי זאת רז בן עמי, ששבה משבי החמאס אחרי 54 יום. אני, מאז השביעי לעשירי, אני הבת של ההורים שלי. אין לי שום דבר שאני עושה בשביל עצמי. אני חיה בשבילהם, אני במשלחות בכל העולם. אין לי חברים, אני לא יכולה לצאת, אני לא כמו בת 23 רגילה. תמיד מאז שהייתי קטנה יש לי שיחות עם אבא שלי על מה אני ארצה ללמוד שאני אגדולה. יש המון התלבטויות, הוא מאוד רוצה שאני אלך למספרים כמו שהוא הלך. אני מאוד רוצה ללכת לכיוון השני. ובחודשים האחרונים, שזה בעצם השנה הכי קריטית שבה אני אמורה להחליט מה אני הולכת ללמוד באוניברסיטה, הוא לא נמצא איתי. ומעבר לזה, שכל החברים שלי מתחילים ללמוד בשנת לימודים הבאה, ואותי לא מקבלים לאוניברסיטה. למה? כי אין לי פסיכומטרי. למה אין לי פסיכומטרי? כי הייתי אמורה לגשת בדצמבר, ובשביעי לעשירי קרה מה שקרה, ומאז אין לי חיים. אז אני לא פה אף פעם בשביל עצמי, והיום החלטתי לעשות מעשה בשביל עצמי ולבוא לדבר איתכם על זה, כי אתם ועדת החינוך. אני מבקשת, בכל לשון של בקשה, תעזרו לי להתקבל לאוניברסיטה. אני חושבת שיש מתווה של מילואימניקים ומגיע להם. הם עובדים קשה, הבן זוג שלי מילואימניק. הוא עכשיו עובד קשה בלהשלים את הפערים של הארבעה חודשים שהוא היה במילואים, ומגיע לו את המתווה הזה. אבל אני חושבת שאני נמצאת בסיטואציה שלא נמצאים בה עוד הרבה. אני בת 23, הייתי אמורה להתחיל ללמוד באוקטובר הזה, ולא מקבלים אותי. אז אני פה לבקש שתעזרו לי. אני צריכה עזרה. אני חושבת שאני במצב מיוחד, ואני לא חושבת שאני חייבת פסיכומטרי בשביל להתקבל, ואפשר להחריג אותי. ומעבר לזה אני אגיד ש... בלי כל קשר זה הולך להיות משהו שהוא מאוד מסובך, כי אני חיה עם אמא שהיא מתמודדת נפש ומתמודדת בריאות. עכשיו אחרי השבי שהיא הייתה בו 54 יום, אין לי את אבא שלי שיעזור לי להחליט מה אני רוצה ללמוד, שהוא הבן אדם שאני מדברת איתו על זה. ועם כל זה יש לי גם את המלחמה מול האוניברסיטה שיקבלו אותי. אז אני מבקשת עזרה. אפשר לקבל את הפרטים שלנו? כן. ובאיזה אוניברסיטה תביאי לנו? אני אבוא לך. תודה. לא, רציתי לדעת אם יש מישהו שלוקח, ואז זה... זה אני ביקשתי מהעוזר שלי גם ליצור קשר, ואנחנו, אגב, אני במשא ומתן כביר, ובמלחמה, מלחמה אמיתית, מול מל"ג ומול מוסדות אקדמיים, אתם בטח שומעים את זה עכשיו בתקשורת בימים האחרונים, ואני אגיד את זה למרות שזה לא הדיון. אני באופן ברור אומר, ואני לא הולך להתפשר על זה. לא יגיעו להבנות מול קמלר, בני בן ארי, שייתן את הנקודות זכות לאנשי המילואים שבאו ומסרו את נפשם, הדבר הזה ייכנס בחקיקה ראשית על הראש של כולם. תודה. מני גולדין, בבקשה. כן, אז לפני אח של אדר. כן, אח של אדר גולדין, לפני שאני אעבור לצד השני. אז יש פה הרבה שיחות תיאורטיות. שבועיים, כמה שבועות לפני... השבעה באוקטובר, ההורים שלי שאלו מה קורה עם אח שלי. בסדר, עם הדר. אז אמרו שיכול להיות שלא יודעים איפה הוא, שמקום קבורתו לא נודע.
אבל הכל בסדר, יחסית, כי מוטטנו את חמאס. ויש שקט, והכל טוב. אז השאלה של ההורים שלי הייתה, אם אתם לא יודעים איפה הדר נמצא שעה וחצי מתל אביב, מה אתם כן יודעים לגבי חמאס? אז אני משאיר את זה כשאלה פתוחה, כי אנחנו יודעים היום מה לא ידעו ומה לא עשו. אז הרבה מדברים על מיטוט חמאס. כל פעם שמישהו רוצה ניצחון, אם היה לי שקל על כל פעם שאמרו לי ולמשפחה שלי שמוטטנו את חמאס, כן, שזה לא חמאס, זה ג'יהאד. אבל המסר שלי פה, ואני אגיד, ואני רוצה לחזק אותך, יו"ר הוועדה, ואת הניסיון לעסקה. טיפה דם אחת של יהודי. שתישאר בעזה, זה ניצחון לחמאס. ואם חי, פצוע, מת, נשאר שם, אין ניצחון. כי אני יודע, ואני אומר את זה קבל עם וידע, שאף אחד פה במדינת ישראל לא יוכל לישון בשקט. וכמו שאחותי אמרה, אם כל החטופים לא חוזרים הביתה, אין הביתה. אז, בסדר? אז יש כל מיני דעות, אני בא עם ניסיון, אני בן של היסטוריון, ושמישהו יסביר לי, כן, איך ממוטטים או מנצחים את חמאס, שהילדים, המתים, הפצועים שלנו, נשארים שם. תודה רבה. תודה רבה. אני רוצה רק לומר,